למה הטרקטור הזה צריך להיות מופעל בזמן שהם לא עושים כלום? זה מה שמתנהל באמצע הלילה ברחוב דרך יד לבנים 16 בחיפה. שעה עכשיו 12:30. לא הגיוני שעיריית חיפה תעבוד ככה ותעשה רעש באמצע הלילה לאנשים שצריכים לקום ב-5 בבוקר. פשוט בושה. את מי זה מעניין? לא את המשטרה ולא את העירייה. העיקר תשלם את המיסים.